קח, צלם דקה בחיים שלך. השעה 3:53. השעה 3:53. מחרת לעבודה. 3:53, ואני נמצא פה עכשיו. מה העניינים, חברים? צהריים טובים. צהריים טובים. אנחנו בפקק. אני בפארק כלבים. אני לא צריך לומר משהו, אה? רגע אחי, תהיה בשקט עכשיו, אני מצלם אותך. מה שאני רוצה. עד 3:54. מה שנגיע בזמן הפעם.